טוב, אז הבעיה המרכזית זה שרוב האנשים חושבות שצריך לעשות איזשהו שינוי קיצוני בשביל באמת לרדת במשקל. אבל בפועל דווקא השינויים הקטנים הם אלו שיביאו לתוצאות הכי גדולות. בנוסף, שינויים קיצוניים יכולים גם לפגוע במאזן ההורמונלי, שזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. אני אתן לכם דוגמה. לדוגמה, רוב הנשים אוכלות עוגיות, מתוקים, שטויות, שותות 4, 5, 6 קפה ביום, והן לא אוכלות שום דבר, כי בסופו של דבר הן בגישה של אני יכולה לחיות על קפה, ובסוף אני גם ארד במשקל. הנשים האלה הן רחוקות שנות אור מלהיות מאוזנות הורמונלית. עכשיו, חוץ מהאיזון ההורמונלי שבסוף נפגע כאן, הרבה דברים עוד נפגעים. אם זה הנראות, ואם זה האנרגיה שיורדת, ואם זה הרגשה של חולשה, ואם זה מצבי לחץ שלא נשלטים, עד למצב שזה יכול גם להגיע להפסקת מחסור, שיבושים בפוריות, וזה, תאמינו לי, הדבר האחרון שנשים רוצות. עכשיו, מה הן חושבות לצורך העניין? נשים חושבות שתפריטים גנריים ואימונים של 6-5 פעמים בשבוע זה מה שבאמת יביא אותם לתוצאות. אבל האם זה באמת מה שצריך? בסופו של דבר התפיסה של רוב האוכלוסייה היא שכן, רוב הנשים. וזו הסיבה גם שרוב האוכלוסייה נמצאת בעודף משקל ולא מרוצה מאיך שהם נראים ומהגוף שלהם. אז מה הם באמת הסיבות שכנראה עזרו לכן לא להגיע לתוצאות? שימו לב, אני אומר, לא להגיע לתוצאות, אוקיי? קודם כל, דבר ראשון זה יכול להיות שקיבלתם תפריטים שהם קשוחים מדי, הם לא מגוונים, לא מתאימים לכם, לא אישית ולא לגוף שלכם, לא למטרה שלכם, בלי המאכלים שאתם אוהבים. קיבלתם תוכניות אימונים שלא מותאמות ללוז שלכם, לזמינות שלכם, התעסקתם במשקל בלבד ולא בנראות שלכם, עשיתם לצורך העניין אימונים קיצוניים, אימונים מתישים, עד לכדי כך שלא ראיתם תוצאות שגרמו לכם לפרוש. כל אלה באמת הדרכים שיגרמו לך בסופו של דבר לשנוא את התהליך, לסבול בתהליך, וכמובן לא להתמיד ובסוף להישבר, אין מה לעשות. זה מה שקורה, ובסוף הדברים האלה הם מה שיגרמו לך לא להגיע למטרה.